אוקיי, אז כיוונונים אחרונים. תוכלו רק להעלות אותי על מסך מלא, שאני אראה שרואים אותי כמו שצריך. יופי, מעולה. בסדר, טוב. אז אני רותם לכל מי שיצטרף. אני מקווה שכולכם בסדר מבחינת הטכנולוגיה. אם לא, יש תומכת טכנית ברקע, אבל אני מקווה שתקבלו את המענה. היום אנחנו נעשה שיעור מתיחות. אני מחכה ככה לדקה האחרונה למצטרפים האחרונים, אבל אמרתי לפני כמה דקות, ואני אגיד שוב למי שיצטרף, אנחנו צריכים איזשהו מרחב פנוי על הרצפה, אם זה מזרון או אפשר גם לשטיח או על מקום שנוח לכם, תביאו איתכם רגע, תקפצו להביא איזושהי מגבת או סדין או איזו סמיכה דקה מהחדר, שהיא לא אלסטית, שנוכל להשתמש בה למתיחה אחרי זה של הרגליים, בסדר? משהו לא אלסטי, לא גומייה. אנחנו מיד נתחיל, מי שהיה איתי כבר בשבועות האחרונים, אנחנו בתקופה מאוד לא רגילה ועצובה וקשה, ולכולנו ככה נדרשת התמודדות חדשה. אני מציעה לכם פה מרחב של קצת להזיז את הגוף כמה שזה חשוב, לנשום, לתת רגע דקה לעצמנו, מקווה שזה יעזור לכם קצת בהתמודדות אישית, זה עוזר. אני לא רואה אתכם במסכים, ולכן כל אחד שיעשה מה שהוא יכול, השיעור שמיועד לכולכם, וכל אחד עם היכולות ועם איכשהו קם היום בבוקר, אם משהו כואב או לא נעים לכם, תפסיקו, אני תמיד אתן תרגיל אחד אחורה, חלופי קצת יותר קל, אפשר להישאר בו, ואם זה עדיין לא נעים, אז כמובן אפשר לעצור ולהצטרף בתרגיל הבא. שימו לב שהיום אנחנו בשיעור מתיחות, זה שיעור מעט שונה, אנחנו נשהה בתנוחות קצת יותר, ניתן לגוף קצת מנוחה תוך כדי עומס מסוים, שימו לב שהמתיחה נעימה ולא כואבת, בוא נגיד אי נוחות של מתיחה ולא כאב, אם משהו לא נראה לכם תעצרו, אז בואו נתחיל. אני יושבת בישיבה מזרחית, למי שלא נוח בישיבה כזאת, כמובן שניתן לשבת עם רגליים כפופות, או ישרות שזה קצת יותר קשה, ואפשר גם לשבת על שרפרף או כיסא קטן, אם אנחנו כבר היום עם מגבת, שתדעו שאם קשה לנו לשבת זקוף, אנחנו יכולים לקחת מגבת או סמיכה או כל דבר אחר, לגלגל אותה, ולהגביה קצת את הישבן שלי מאחורה, אני אראה לכם מהצד, אני ממש לוקחת את הישבן וקצת מגביעה אותו, רק בחלק האחורי של הישבן קצת עוזר לי לשבת זקוף יותר למי שזקוף. שתי ידיים לצידי הגוף, ניקח הרבה אוויר, ובהוצאת אוויר נרגיש שאנחנו קצת מתארחים, הראש רוצה קצת להימתח למעלה, הכתפיים קצת נוזלות, יורדות למטה, שוב לקחת הרבה אוויר, ולהוציא, מצד אחד אני מושכת את הראש והאוזנה, כאילו יש לי בלון הליום בראש שמושך אותי מעלה, אבל הידיים והכתפיים כבדות מטה מבלי לכפוף את הגב. עוד פעם אחת שאיפה, ונשיפה נוציא. הידיים מונחות לצידי הגוף או על הברכיים, ורק מסובב את הכתפיים סיבובים גדולים אחורה. שימו לב שאתם מעלים את הכתפיים, גורפים אותם אחורה, מורידים, סיבוב כמה שיותר גדול, ממש להשקיע בתנועה, הקצב שלנו היום קצת יותר איתי, אנחנו נשהה בכל תרגיל קצת יותר, שימו לב אם יש קנקים, או יש כאב, או יש עומס, הרבה פעמים אחרי שאנחנו קצת מזיזים, נוכל להרגיש את המנוחה והרגיעה של האיברים, והפעם הפוך, אני גורפת, לוקחת את הכתפיים קצת אחורה, מעלה אותם למעלה, מביאה אותם קדימה, תנועה קצת יותר קשה ומורידה, תנועה איטית אבל גדולה, ניקח את הכתפיים אחורה, מעלה, קדימה ולמטה. כל האזור של הכתפיים והגב העליון זה אזור שאנחנו נוטים לכווץ, ובמצבי מצוקה או עומס, אנחנו מרגישים ממש את השרירים פה, תנו להם לזוז.
ניקח את שתי הכתפיים אחורה, ננסה להפגיש שכמה לשכמה מאחורי הגב, ונשחרר. עוד ארבע, נשחרר. אני לוקחת כתפיים אחורה ומשחררת. עוד פעמיים, כשאני מסתובבת, אתם לא צריכים להסתובב, אני פשוט רוצה שתראו את התרגיל מכל מיני מנחים, כי אני לא אראה אתכם. מצוין. אנחנו עדיין יושבים זקוף. אם צריך ורוצים, כמו בתרגילים שנתתי השבוע, אני לוקחת עם הידיים, מוציאה, ממש שולפת את הישבנים החוצה, כאילו מוציאה אותם ויושבת על עצמות הישיבה, יש לי דרך לשבת זקוף ביותר קלות, או שאני יושבת על הרכבת. בואו ניקח את האוזן לכיוון הכתף, לא משנה איזה. שימו לב שאתם לא מעלים את הכתף לאוזן, אלא נחים עם האוזן לכיוון הכתף, המתיחה בצוואר ובכתף שנגדיעים בכפיפה, ונחזור לצד שני, ניקח אוזן וכתף שנייה. אני לא מפעילה שום כוח, רק נתנת לראש שלי להיות כבד הצידה, שתי הכתפיים נינוחות מטה, ונחזור. אם יש עומס בצוואר, ניתן כמובן לעשות יותר בעדינות פחות. בואו נכפוף את הראש קדימה. הגב שלי נשאר זקוף, ואני נותנת לראש כמו משקולת לרדת מטה. אם אתם מבצעים את התרגיל תוך מתיחה ורגיעה של הגוף, אתם יכולים להרגיש את המתיחה מגיעה באזור הגב, עד הגב התחתון אפילו. ונחזור. ומי שיכול לוקח את הראש אחורה, אם זה לא עושה סחרחורת, הסנטר מצביע מעלה, אם פעם היו מזהירים חלק מאיתנו שמסוכן לקחת את הראש אחורה, היום אנחנו מאוד ממליצים, אפשר לחזור, אם זה לא יוצר אי נוחות, כן לשמר את טווח התנועה אחורה. בואו ננסה לעשות הפעם קצת יותר, ניקח אוזן לכתף, אם אני לוקחת, בואו נגיד שאני לוקחת, אני חושבת שאתם רואים אותי הפוך, אבל אם אני לוקחת את אוזן שמאל לכתף שמאל, אני מניחה את יד שמאל על הראש, אני לא מושכת את הראש, אלא נשענת קצת עם היד, זו תנועה נינוחה. יד ימין, היד ההופכית, נמתחת הצידה, אני דוחפת את היד הצידה, אתם יכולים להרגיש מתיחה לאורך כל היד הישרה, אם קשה, למתוח פחות. אפשר להוריד את היד. אם אפשר, אני נשענת עם יד שמאל על הראש ומותחת את יד ימין הצידה. ולשחרר. ניקח הפעם את אוזן ימין לכתף ימין. יד ימין נשענת על הראש. רק ההישענות עם היד מגדילה כבר את המתיחה, יכול להיות שזה מספיק לחלק מכן. אני לא מושפת, אני לא תולשת את הראש החוצה, אני רק נשענת עם היד. יד שמאל נמתחת רחוק ממני, אצבעות עולות, אני כאילו דוחפת משהו עם היד, מתיחה עצבית לאורך כל היד, יש לנו עצבים שיוצאים מכל הרווחים בעמוד השדרה, מהצוואר עד הגב התחתון, ונשלחים לגפיים ולהמשך הגוף שלנו בכל מקום, בעצם המתיחה הזאת מותחת לנו את המערכת העצבית, ונחזור, שוב קצת נסובב כתפיים אחורה, וקצת נסובב כתפיים קדימה, שתי ידיים עולות שאיפה, ואני נמתחת עם שתי הכפות ידיים מעלה, כמה שאני יכולה, תמתחו הרבה מעלה, ראש כפוף מטה נינוח, אם ניתן, אם לא תשאירו אותו במרכז, ונוריד. אני מסתובבת, אתם לא צריכים להסתובב, רק שתראו אותי, שתי ידיים מאחורי הגב שלובות, אני מעלה את הידיים, מותחת אותם אחורה, כמה שניתן, זו לא תנועה גדולה, ומחזירה כרגע ללא תנועה של הגוף, רק הידיים, הגוף שלי נשאר, יושב עם גב זקוף במרכז, עוד שלוש פעמים, נעלה מעלה כמה שניתן, ונחזיר, עוד פעמיים,
ונחזיר. פעם אחרונה אני מעלה את הידיים מעלה, כופפת את הראש מטה לכיוון בית החזה וצוללת עם הראש כאילו אני רוצה להיכנס לבריכה, הידיים שלי עולות מעלה כמה שניתן. אם קשה, תישארו רק בעלייה וירידה של הידיים. אם ניתן, אתם נשארים איתי. ראש של הרצפה וידיים עולות לכיוון התקרה כמה שניתן להישאר פה. רק למתוח. נשאר פה עוד 5 שניות. נשחרר את הידיים הצידה. ורק נשאר עם הראש על הרצפה. הידיים שלנו ממש נינוחות לצידי הגוף. שימו לב לנשימה שלכם, בכל הוצאת אוויר תרגישו שאתם קצת יותר ככה נוזלים לכיוון המזרון, שום דבר לא מחזיק אתכם. תרגישו את הרגיעה באזור הידיים, את הנינוחות אחרי המתיחה. ונחזור מעלה. טוב מאוד. שתי הרגליים כפופות. אם נצליח ויהיה לנו זמן, ננסה לעשות את אותה סדרה בסוף, רק עם רגליים ישרות, נראה אם נצליח. בוא נראה מה הזמן יאפשר לנו. רגליים כפופות. שתי ידיים מאחורי הברכיים. בכל המתיחות אני רוצה שננסה להשיג שימוש בכוח הכובד שפועל עלינו, בלי להתאמץ יותר מדי עם הגוף. לפעמים אנחנו מאוד מוחזקים, ובעצם אנחנו לא נותנים לסביבה ולכוח לעשות את העבודה בשבילנו. אז אני רוצה שבעצם נשתדל להיות כמה שיותר רפואיים, וניתן לכוח הכובד לעזור לנו במתיחה. אז אנחנו מעגלים את הגב, מי שזוכר עשינו את התרגיל, הולכים אחורה עד שהמרפקים ישרים, ובעצם מסיימים לי את התנועה, ופה אני נהיית עוד יותר נינוחה ועגולה, נותנת לראש שלי לצלול כלפי הטבור, לכתפיים להיות נינוחות ולרדת רחוק מהאוזניים, ואני נשענת כמה שאני יכולה אחורה, כשהידיים הן אלה שמגבילות אותי. אני שואה פה רגע למתיחה, ועולה מעלה חוליה אחר חוליה, המרפקים כפופים, בית החזה נפתח, כתפיים למטה, ראש מושך למעלה, ובאמצעות הידיים הפעם אני כן אפעיל קצת כוח, ואנסה עוד להבליט את הלב שלי, שכאילו יוצא מאזור בית החזה. אני רוצה לקרב שכמות מאחורה, ולשלוח את בית החזה קדימה חזה. יופי. ושוב. נתרכך, ניתן לכתפיים להיות מנוחות מטה, ראש כפוף בין הידיים, אני יורדת חוליה אחר חוליה, ראש כבד בין ידיים, כתפיים רחוקות מאוזניים, בית החזה שקוע, ואני רק נשענת אחורה כמה שאני יכולה, ונעלה מעלה, נשתמש עם הידיים, חוליה אחר חוליה, בית חזה נפתח, כתפיים רחוקות מאוזניים, קצת עזרה של הידיים מאחורי הרגליים, למשוך את בית החזה עוד קדימה, הלב כאילו רוצה לצאת מבית החזה. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת, נתעגל אחורה, ראש כבד, כתפיים רחוקות מאוזניים, אפשר לעצום עיניים אם נוח לכם, ראש נינוח לכיוון הטבור, כל הגוף נמתח אחורה ורק הידיים הם אלה שמחזיקות אותנו כמו מיתרים כאלה שלא נותנות לנו לפעול, ונפתח מעלה, בית חזה נפתח, ראש עולה, כתפיים רחוקות מאוזניים ובאמצעות הידיים אני מותחת עוד טיפה ונשארת פה, אני מסתובבת רק כדי שתראו אותי, אני נשארת בישיבה זקופה, ידיים תומכות מאחורי הרגליים, בואו נעשה כולנו ביחד, אני לוקחת את יד ימין, מעלה אותה מעלה, מסתובבת כלפי צד שמאל, ומניחה את יד ימין בצד החיצוני של ירך שמאל. אם קשה לכם,
ניתן להחזיק בברך. יד ימין יכולה להחזיק בברך שמאל. אם יש לכם אי נוחות במפרק הירך, תנסו לשנות את המפתח של הרגליים קצת יותר קרוב אליכם או רחוק, ואם זה לא מסתדר, ניתן לחזור לישיבה המזרחית ולהניח את יד ימין על ברך שמאל. אז אנחנו או במצב הזה, או במצב הזה, או במצב של יד ישרה מאחורי הירך. יד שמאל עולה למעלה. כשהיא עולה למעלה, אני נמתחת עם הגוף עם האוויר, ושולחת את יד שמאל מאחורי הגב, ממש במרכז הישבן מאחור. שאיפה. אני מתארכת. נשיפה, אני מפעילה כוח באמצעות יד ימין על ירך שמאל, ומסתובבת עוד לכיוון יד שמאל האחורי. שימו לב שאתם לא עושים את התנועה רק מהצוואר והראש. בטח הזה שלי רוצה להסתובב. עוד ארבע נשימות כאלה. שאיפה, אני צומחת, משתמשת בקונטרה של הידיים על הרצפה והרגל. בנשיפה אני עוד קצת מפתלת, תשתמשו עם הידיים קצת. עוד שלוש פעמים. שאיפה, אני צומחת עוד קצת גובה, גם אם זה מילימטרים. נשיפה, אני עוד קצת מסתובבת. זה לא שהראש לא יסתובב לכם יותר מבית החזה, אבל תשתדלו את הדיוק של הסיבוב לייצר מבית החזה שרוצה להסתכל אחורה. עוד פעמיים, שאיפה נצמח, נשיפה נסתובב אחורה. ועוד אחד אחרון, שאיפה נצמח מעלה, נשיפה נסתובב אחורה. ונשחרר. אני משחררת את הידיים קצת, את הכתפיים קצת, וחוזרת לשבת במרכז, הפעם כף רגל לכף רגל. שוב, אני אקח את הידיים שלי, ואנסה לשלוף את הישבנים החוצה, אני ממש מוציאה אותם ויושבת על עצמות הישיבה. אנחנו בנויים אחרת כולנו, יש אנשים שישבו פה, ויש אנשים שישבו לגמרי עם הברכיים על הרצפה, כל אחד מה שנוח לו, בסדר? תנו רק לכוח הכובד לקחת לכם קצת את הברכיים מטה. אני מניחה את הידיים על כפות הרגליים ורק קצת מנערת. ממש קצת נותנת תנועה, כי אחרי התנועה יהיה לי קל יותר לפתוח, לא משהו חזק ואגרסיבי, קצת כאילו מעוף של פרפר. מצוין. הידיים עוזרות לי לייצר את המתיחה, מחזיקה בכפות הרגליים, אם קשה לי כמובן שאפשר רב הברכיים. בשאיפה אני מזדקפת, תנסו לשלוח את הכתפיים מטה ואת הראש מעלה, ובנשיפה באמצעות הידיים עם גב זקוף, אני באה טיפ טיפה בהטיה קדימה. הטיה קטנה, אני מסתובבת שתראו, לא גדולה. שוב, בשאיפה. אני צומחת ובנשיפה אני מגדילה עוד קצת את ההטייה קדימה. המקום שנשארתי בו הוא המקום החדש שלי. תנו לברכיים להיות כבדות ככל הניתן כלפי הרצפה בלי לדחוף אותן. הידיים עוזרות לי להישאר במקום. ומפה אני אקח עוד שאיפה, אתארך במקום החדש שלי, באלכסון. ובהוצאת אוויר אני אנסה לבוא עוד קצת. קדימה, שימו לב שהגב שלי עדיין ישר ולכן התנועה קטנה. אני לא יכולה לגמרי לבוא קדימה, כמה שיש לכם. ברכיים נופלות לכיוון הרצפה, שאיפה, מתארך באלכסון, ישבן כלפי הרצפה, ראש באלכסון קדימה. נשיפה, אני ארד עוד קצת עם גב ישר, כמה שיש לכם עם גב ישר, אני עדיין לא מאגרת. עוד פעם אחת, שאיפה נתארך, ובנשיפה הפעם אני מתעגלת לגמרי, מתמסרת לכיוון הרצפה, המרפקים שלי על הרגליים, יש לנו פה רעשי רקע של מסקים, הידיים שלי, המרפקים שלי על השוקן, יכולים עוד קצת לנזול מטה ולהעצים לי את המתיחה, הראש כבד מטה, כל אחד לאן שהוא מגיע.
אגב, עגול, אם אתם מגיעים לרצפה מצוין, אם אתם תלויים באמצע הדרך מצוין, המקום שהגעתם אליו לא משנה, תחושת המתיחה משנה. ראש כבד מטה, ורק נשקה פה. רק לנשום, תנו לגוף להיות כבד כלפי הרצפה. ונעלה חוליה אחר חוליה, נזדקף, כתפיים יורדות וראש עולה, ואנחנו יושבים עם רגליים כפופות מחדש. אני כל פעם מדגישה את העניין שהראש עולה והכתפיים יורדות, כי החיים בכלל שהם לחוצים, ובתקופה הלחוצה שאנחנו נמצאים בה כעת, יוצרת לנו מצב שהכתפיים עולות לכיוון האוזניים, האזור של הצוואר ורום הכתפיים כל הזמן עובד, כל הזמן בעבודה, אנשים שנוגעים פה באזור תמיד מקשה, תנו לכתפיים לרדת לראש לעלות, תנו לאזור הזה קצת נינוחות. אנחנו עוברים לפיתול בצד השני, שלא יפתיע אתכם שלפעמים פיתול לצד אחד יותר קל מאשר פיתול לצד השני, אז אם זה יותר קשה לכם או יותר קל לכם זה מובן. אני מזכירה לכם, ניקח אוויר, נעלה את יד שמאל מעלה, אני מסתובבת ומניחה את יד שמאל מעבר לירך ימין, אם קשה לי אני יכולה להניח את יד שמאל לדרך ימין, וכמו כן אני יכולה לעשות את הכל בישיבה מזרחית. אז אני נמצאת בפיתול, יד ימין שלי מאחורי הגב במרכז הישבן, שאיפה אני מזדקפת, אני עולה, אני צומחת עם הראש מעלה, נשיפה קונטרה של הידיים, אני מסובבת את בית החזה לכיוון יד ימין אחורה. הראש כמובן שמנסה לעזור לנו ולהסתובב יותר, אבל שימו לב שדיוק התנועה ממרכז בית החזה. בואו נעשה את זה עוד 4 פעמים. שאיפה נצמח, נשיפה באמצעות קונטרה של הידיים, מסתובב עוד אם צריך יד פתוחה, אם מעוניינים בישיבה מזרחית. עוד 3, שאיפה, נשיפה עוד קצת נעמיק את הפיתול. עוד 2 פעמים, שאיפה נצמח, נשיפה עוד קצת נעמיק את הפיתול, ואחרון חביב, שאיפה נצמח, נשיפה נעמיק את הפיתול. מצוין. אנחנו במרכז, כתפיים קצת נשחרר, קצת את הגב ככה מצד לצד, אנחנו עוברים לעמידה. 6, עמידת 6 כמו חתול, שתי הידיים מתחת לכתפיים, שתי הברכיים מתחת למפרקי הירכיים. כל מי שיש לו אומס בשורש כף היד והמנח לא נוח לו, יכול לעבור אל העמות. התנועה תהיה קצת שונה, אבל זה אותו עיקרון. מי שיכול נמצא איתי פה, ואופציה שנייה היא לעמוד על האגרופים. בסדר? שתי אופציות שאפשריות אם יש עומס בשורש כף היד. אני מניחה אז את הידיים כי אצלי אין עומס, כל אחד עושה מה שהוא יכול. רגע, שתראו אותי. בואו נעגל את הגב מעל הראש, נכנס בין הידיים, בעצם הזנב רוצה כאילו לפגוש את הראש מתחת לטבור. התעגלות שלמה, אני ממש שולחת את השפיץ של הגב שלי מעלה לכיוון התקרה, ונהפוך תנועה, ישבן עולה, בית חזה עולה, מבט עולה ושקע בגב תחתון גדל, שוב לא בכוח, תנו לגב התחתון לשקוע כמה שהוא נותן לך. ניקח אוויר, בהוצאת אוויר נתעגל. ראש רוצה לפגוש את הישבן מתחת לטבור, הגב נשלח מעלה כאלה שניתן, שאיפה נפתח. ישבן עולה, בית חזה עולה, מבט עולה. עוד 3 פעמים, מתעגל מעלה, נשלח את הראש לפגוש את עצם הזנב בכאילו, כן? הוא לא באמת יכול לפגוש, מתחת לטבור,
אני ממש שולחת את הגב שלי למעלה כמה שאני יכולה, ונפתח. ישבן עולה, בית חזה עולה, מבט עולה, פעם אחרונה כזאת, אני שולחת את הראש לפגוש את הישבן שלי, וחוזרת למרכז. יד ימין שלי מושכלת בחלון בין יד שמאל לרגל שמאל. יש לי חלון, ואני שולחת את יד ימין, משכילה אותה, כופפת את יד שמאל, ומניחה את לחי, את לחי ימין שלי על הרצפה. שוב אני חוזרת, מי ששואב את נוכל להישאר, לקחתי את יד ימין, השחלתי אותה בין החלון של יד שמאל ורגל שמאל, אני שולחת אותה עד שכתף ימין ולחי ימין מונחות על המזרום. כל מי שהמתיחה פה מספיקה לו, יכול לשהות פה בשמחה, מי שמעוניין יכול לשלוח את יד שמאל קדימה כמה שניתן, וככה לתת לכוח הכובד למשוך אתכם מטה. קחו הרבה אוויר, ובהוצאת אוויר רק תיתנו למנח הזה מקום. ככה כמה נשימות, רק למתוח. מי שמספיק לו פה יכול להישאר פה, ומי שמעוניין אני רק מנסה לשלוח את בית צ'כי שמאל לכיוון התקרה. מסתובבת עם המבט, מעבירה יותר משקל לכתף ימין, ומנסה להצביע עם בית צ'כי שמאל, כשיד שמאל כף היד עדיין על המזרון, זו תנועה קטנה, מנסה לשלוח עוד את בית צ'כי שמאל לכיוון התקרה, להעצמת הפיתול והמתיחה. מי שהספיק לו נשאר פה. מצוין, ובואו נעלה למעלה, נחזיר את היד. אני שולחת את הידיים של קדימה ואת הישבן אחורה נמוך עד שהוא מגיע לעקבים, ושוהה פה במתיחה. אם אתם יכולים, תפתחו קצת את הברכיים לצדדים ותנו מקום לבטן, ככה שהבטן יש לה מקום ולבית חזה שלכם יש יותר מקום לשקוע אליה. אני אקח הרבה אוויר ובהוצאת אוויר אני שוקעת עוד קצת עם הגב העליון בבית החזה לכיוון המזרון. ניקח אוויר ובהוצאת אוויר נשקע עוד קצת. כל פעם שאתם שוקעים תחשבו כאילו אתם יורדים קומה, כאילו העריכים שלכם של הרצפה נהיים קצת מימיים ואתם יכולים קצת לשקוע עם הרצפה מטה. עוד פעם אחת כזאת ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר נשקע מטה. טוב מאוד, בואו נחזור לעמידת שש. כפות הידיים שלי מתחת לכתפיים, יד שמאל שלי הפעם, אני אשחיל אותה בין יד ימין לרגל ימין בחלון שנוצר לי. אני כופפת את יד ימין, מנסה להניח את כתף שמאל על הרצפה. בכל הוצאת אוויר אני נותנת עוד קצת לגוף להיות כבד מטה. אם נוח לכם ואתם יכולים, תשלחו את יד ימין קדימה. ורק ננשום פה. רק ניתן לגוף שלנו לשקוע. רק מי שיכול והמתיחה לא מדי אגרסיבית, מסובבת בצ'כי ימין להסתכל לכיוון התקרה, אני כאילו נותנת עוד משקל על כתף שמאל, ונחזיר את הבית שלי למקום. ועוד פעם מסובב, מנסה לשלוח את הבית שלי לכיוון התקרה, בית שלי ימין. אני מפעילה יותר עומס על כתף שמאל, יותר משקל. קחו אוויר ובהוצאת אוויר תשקעו עוד קצת.
ונוציא את היד ונחזור. הפעם הישבן שלי נשאר גבוה, אני לא שולחת אותו לעקבים, הישבן שלי נשאר גבוה, ואני אשלח את הידיים שלי קדימה. אני בעצם מייצרת מתיחה עכשיו בגב העליון, מנסה לקרב את הסנטר בבית החזה למזרון, כשהישבן שלי לא הולך מילימטר לכיוון העקבים, הוא נשאר מעל הברכיים. ניקח אוויר ובהוצאת אוויר נשקע עוד קצת מטה. קחו אוויר ובהוצאת אוויר נשקע מטה עם בית החזה. בואו ניקח נשימה אחרונה שאיפה. נשיפה נשקע עוד קצת מטה. נעלה קצת עם הידיים, ולאט לאט ובעדינות נעבור לשכב על הבטן. אתם שוכבים רגע, ואני רק בודקת את השעון, אנחנו בסדר. אנחנו שוכבים על הבטן. שתי הידיים כף על כף, שימו את אחת הלחיים, לא משנה איזו, על הידיים, מה שנוח לכם, מה שבא לכם טבעי. ובואו רק ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר נשקע מטה, תרגישו את הגוף, איפה יש עומסים, האם הכתפיים שלכם ככה נכנסות לאוזניים, או שאתם יכולות לרווח, או יכולים לרווח אותם ולתת להם להיות חופשיות. איך הרגליים שלכם מרגישות, איך הגב התחתון. רק תרגישו את הגוף. בואו נעלה על העמות, זה אומר שהמרפקים שלי מתחת לכתפיים, כפות הידיים שלי פרוסות על המזרון, קצת תנוחה של לשכב בחוף הים. במנח הזה אנחנו בדרך כלל ישר מחזיקים את הגב התחתון ומקבצים את הישבנים ככה, במיוחד אם יש לנו אי נוחות בגב. ככל שהמרפקים שלכם יהיו יותר קדימה, רחוקים מכם, ההשפעה על הגב תהיה קטנה יותר, בסדר, יהיה פחות עומס בגב, אם יש לכם עומס תשלחו את המרפקים קדימה, ואם אתם יכולים תשלחו את המרפקים מתחת לכתפיים, כל אחד במקום שיש איזשהו עומס אולי, אבל זה אי נוחות לא כאב. במקום הזה הכתפיים הפעם ייכנסו לי קצת לאוזניים כנשוקה, אני אנסה להרחיק את הכתפיים מהאוזניים, האוזניים שלי יתרחקו. אני לוקחת הרבה אוויר, והוצאת אוויר מנסה לשקוע דווקא עם הבטן והגב התחתון לכיוון המזרון, תרגישו עומס קצת מתגבר בגב. אמרתי מקודם על הצוואר ואני אגיד גם על הגב, אם בעבר היו אומרים לנו להיזהר מהקשתות אחורה של הגב, אני אומרת באופן גורף ולא לכל אחד ספציפי, אנחנו כן קצת רוצים לתת לגב את האפשרות לכפוף אחורה. זה אחת התנועות שיש לנו, ועם הגיל ועם החיים אנחנו מאבדים את טווחי התנועה בכיפוף אחורה. ניקח הרבה אוויר ובהוצאת אוויר נשקע עם הבטן והגב לכיוון המזרון, עם ניתן. ועוד פעם אחת ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר נשקע מטה. מי שקשה לו יכול לחזור, לשכב על הידיים, והפעם נשים את הלחי השנייה. מי שיכול נשאר איתי על המרפקים, ורק נושם פה. ואם אתם יכולים, אני מזמינה אתכם להניח את כפות הידיים, ליישר את המרפקים ולשלוח את הגוף מעלה. אין שום בעיה שהעצמות של האגן שלי מתנתקות מעט מהמזרון. אם קשה לי פה, ככל שאני אשלח את הידיים שלי קדימה, יהיה לי פחות עומס על הגב. ככל שאני אקח את הידיים אחורה, העומס על הגב שלי יעלה. אם קשה, אני חוזרת לפה. לא משנה איפה אתם, רק עם שום. ניקח הרבה אוויר, ובהוצאת אוויר נשקע עם הגב התחתון מטה. אם קשה, אני מזכירה, לא להיות גיבורים, זה צריך להיות נוחות, ולא כאב, לקחת אוויר, להוציא אוויר לשקוע עם הגב מטה.
נחזור לשכיבה, שימו את הלחי השנייה, ואם הייתם כבר על הצד, אז בלחי שנופל לכם על הידיים. אנחנו ניקח הרבה אוויר, ובהוצאת אוויר נשקף כלפי מטה לכיוון המזרון. רק תרגישו עכשיו את אזור הגב התחתון. נשלח הרבה אוויר לגב, כאילו אנחנו מנפחים את הגב התחתון שלנו, ובהוצאת אוויר נשקע מטה, נרגיש שהבלון של הבטן שלנו מתפנשר מהאוויר, והגב נהיה כבד. עוד פעם אחת ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר נשקע מטה. מצוין. אני דוחפת עם הידיים ושולחת את הישבן אחורה כמו בהתחלה. ברכיים קצת פתוחות בפיסוק, ישבן הפעם כלפי העקבים, בעת חזה נוזל לכיוון המזרון, בעת אני נוחה בין הברכיים, ורק לנשום, לקחת הרבה אוויר, והוצאת אוויר לשקוע מטה. עוד פעמיים ניקח אוויר, והוצאת אוויר נשקע מטה, ופעם אחרונה ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר נשקע מטה. מצוין. בואו נעבור לשכיבה על הגב. אני צריכה שתיקחו איתכם את המגבת. אני משתמשת במגבת כמו ברצועה, אני נוח לי קצת לקפל אותה, לא חייב. היא פה תהיה לידי. אנחנו עוברים לשכב על הגב עם רגליים כפופות. שימו לב לתחושה של הגוף על המזרן. האם יש רווח, שפע בין הגב התחתון למזרון? איך השכמות מונחות? האם יש צד אחד שיותר מונח על מזרון, ימין או שמאל? ככה קצת לתת תחושות לגוף שלנו. אני לוקחת את המגבת ומניחה את כף רגל ימין בתוך המגבת. הידיים שלי אוחזות בצידי המגבת, ככה שאני יכולה ליישר את הרגל מעלה. שימו לב גם אם הרגל לא מתיישרת. אני מיישרת את הרגל בצורה המיטבית ביותר שאני יכולה. ברך שמאל בינתיים כפופה, ואני רק דוחפת את כף רגל ימין לאישור לכיוון התקרה, ברך מתיישרת, כאילו אני נותנת כיף לתקרה עם הרגל, וקצת כופפת. אני לא חייבת להגיע לאישור מלא. כל אחד, מה שהגוף מאפשר לו היום. נשלח את הרגל מעלה, ונכפוף מעט את הברך. עוד שלוש, אני מיישרת את הברך, מנסה להגיע לנעילה, וכופפת. עוד פעמיים, מיישר רגל מעלה, ונכפוף, ופעם אחרונה אישרתי את הרגל מעלה. אם ניתן, ורק אם ניתן, להישאר עם הרגל באישור המקסימלי שלכם, תנסו לתמוך עם הידיים ברגל ימין שתישאר ישרה, וליישר את רגל שמאל על הרצפה, זה יגדיל לכם את תחושת המתיחה ברגל ימין. אם זה יותר מדי, ניתן לקפוף חזרה את רגל שמאל. אם אפשר, תשאירו את רגל ימין, כל אחד מה שנוח לו. אני מנסה עוד קצת לייצר מתיחה, ליישר את ברך ימין, ומעבירה את שתי קצוות המגבת או השמיכה או מה שהבאתם ליד ימין. זאת אומרת שיד ימין מחזיקה בלבד את המגבת, יד שמאל שלי מונחת על האגן. על העצם הזאת הבולטת באגן, אצל כולנו היא בולטת, נמצאו אותה באזור המכנס. יד שמאל שלי רק מנסה לתת דגש לאגן שמאל להישאר במקום ולא להתנתק מהרצפה. אגן שמאל שלי כאילו מסמרו לי את האגן לרצפה, יד ימין ישרה, רגל ימין ישרה ככל הניתן, ואני מתחילה לפתוח את רגל ימין ימינה
אל תיתנו לאדם שמאל שלכם להתרומם, בסדר? הוא ירצה להסתובב, אל תיתנו לו. אני מחזיקה את אדם שמאל במקום, באמצעות יד ימין, אני מיישרת את רגל ימין ימינה ככל הניתן. מרפק ימין יכול להגיע לרצפה אם הוא מגיע, ורק להחזיק את רגל ימין ישרה, כמה שאתם יכולים. אדם שמאל חזק לכיוון הרצפה ורק לנשום פה. ניקח הרבה אוויר, בהוצאת אוויר תנסו לקרב את אצבעות רגל ימין לאוזן ימין. עוד נשימה אחת, ניקח הרבה אוויר, בהוצאת אוויר, אגן שמאל מוצמד למזרון, אצבעות רגל ימין רוצות להגיע לאוזן ימין, וברך ימין ישרה ככל הניתן, מכוח הרגל, הבטן והידיים נחזור למרכז. מצוין. תנסו ליישר עוד קצת את רגל ימין, הפעם יד שמאל מחזיקה את שתי קצות המגבת, ויד ימין נשלחת לצידי הגוף, כף היד על הרצפה, תיתן לי קונטרה. שימו לב לישבן ימין, אני לא רוצה שכרגע הוא יתנתק יותר מדי. ברך ימין ישרה ככל הניתן, ואני מטה את רגל ימין שמאלה, זו תנועה קטנה, ישבן ימין והגב התחתון מנסים להישאר על המזרח. ניקח הרבה אוויר ובהוצאת אוויר, עוד קצת תנסו להטות את רגל ימין שמאלה, כשהישבן שלי נשאר במקום, הוא לא מתרומם. ועכשיו, סליחה, אם ניתן, אני ממשיכה את הפיתול, מנתקת את ישבן ימין ואת הגב התחתון, ומנסה להגיע עם רגל ימין ככל הניתן שמאלה. נשאר פה ורק לנשום, לקחת הרבה אוויר, ובהוצאת אוויר לשקוע עוד. אם קשה, אתם הולכים צעד אחורה, אתם נשארים פה למעלה, בלי לנתק את הישבן, רק לקחת את הרגל אליכם. אם ניתן, תתמסרו לפיתול. ונחזור למרכז, רגל באה למרכז, מתכופפת, יוצאת מהמגבת. קצת לנער. ונעבור לצד שני. רגל שמאל שלי נמצאת בתוך המגבת. אני מחזיקה את רגל שמאל ישרה, מזכירה לכם, הרגליים שלנו שונות, יכול להיות שברגל אחת היה לנו יותר פשוט, וברגל אחרת יהיה לנו קצת יותר קשה. אני מנסה ליישר את ברך שמאל ככל הניתן, רגל ימין על הרצפה. אני מכופפת קצת את רגל שמאל, רגל ימין שלי כפופה בקצת. ומיישרת את רגל שמאל, כאילו אני נותנת כיף עם כף רגל שמאל לתקרה. שוב, אני כופפת קצת את רגל שמאל, מיישרת, נותנת כיף לתקרה עם הרגל. עוד שלוש, כמובן שהרגל לא חייבת להתיישר לגמרי במעלה. כמה שאנחנו מצליחים ליישר, אנחנו עושים עוד פעמיים, כופפת קצת ומיישרת. ופעם אחרונה אני אכפוף וישר. שתי הקצוות של המגבת שלי מוחזקות עכשיו ביד שמאל. יד ימין שלי מונחת על האגן, מנסה לקבע את האגן לכיוון הרצפה. רגל שמאל ישרה ככל הניתן. אם אתם רוצים ויכולים כמובן לעבוד עם רגל ימין ישרה. אם קשה, תכפפו את הרגל. אני מתחילה לפתוח את רגל שמאל-שמאלה. יד ימין מקבעת לי את האגן במקום. אם אני מגיעה עם המרפק, אני מניחה את המרפק על הרצפה. ניקח הרבה אוויר. בהוצאת אוויר נמשוך קצת את אצבעות רגל שמאל לכיוון אוזן שמאל. עוד נשימה, ניקח הרבה אוויר, אם קשה תחזירו את הרגל יותר לכיוון המרכז. בהוצאת אוויר עוד קצת, רק אם ניתן להגדיל את המתיחה עם אצבעות רגל שמאל לאוזן שמאל, אם לא תישארו במקום, זה מנח מספיק קשה. ואחרון ניקח אוויר, בהוצאת אוויר עוד קצת נמתח את הרגל ונחזיר אותה למרכז.
שתי הקצוות של המגבת ביד ימין הפעם. יד שמאל פרוסה לצידי הגוף, כף היד כלפי הרצפה, עוזרת לנו בקונטרה. ברך שמאל ישרה ככל הניתן, מזכירה לכם שאפשר גם לכופף את הרגל. אני לוקחת הרבה אוויר, ובהוצאת אוויר מטה את רגל שמאל ימינה, כשישבן שמאל, והגב התחתון נשארים על הרצפה, זו תנועה מאוד קטנה. ורק פה להישאר במתיחה, ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר נרגיש את המתיחה. ועוד פעם אחת ניקח אוויר, בהוצאת אוויר עוד קצת תפתלו בלי לנתק את הישבן, ועכשיו ננתק את הישבן והגב התחתון, וניקח את הפיתול של רגל שמאל עוד ימינה, כמה שאפשר, אני יכולה להניח את המרפק. ניקח הרבה אוויר, בהוצאת אוויר ננסה להביא קצת את אצבעות רגל שמאל כלפי אוזן ימין, נשארו פה קצת, נחזור למרכז ונשחרר את הרגל. שתי הרגליים כף אל כף אם ניתן, אם לא נעים לכם, אפשר ליישר את הרגליים קדימה או לכפוף את הרגליים כשכפות הרגליים על הרצפה. או רגליים ישרו. אם אפשרי, כף אל כף ברגליים. ברכיים נופלות לצדדים, הידיים שלי מונחות על הבטן. אני לוקחת הרבה אוויר, ובהוצאת אוויר נותנת לברכיים, לגב, לכתפיים, לראש לשקוע מטה לכיוון הרצפה. שימו לב לשרירי הפנים, תנסו כאילו לבוא עם מגהץ ולגהץ את האזור בין הגבות, לתת לשרירי הפנים להיות רפואים, לעיניים להיות כבדות בערובות העיניים. ניקח עוד שאיפה כזאתי. נשיפה כל הגוף רפוי כלפי הרצפה. אני סוגרת את רגל שמאל על ברך ימין, ודרך הצד חוזרת לישיבה. שתי רגליים בישיבה מזרחית, אם קשה או לא נוח, רגליים כפופות. אם אתם מאוד רוצים לאתגר, אבל אני לא מבקשת את זה, אפשר ליישר את הרגליים קדימה. אני חושבת שבסדר ומספיק לנו עם רגליים בישיבה מזרחית, אבל מי שמעוניין יכול ליישר את הרגליים. הידיים שלי שולפות את הישבנים החוצה. שאיפה אני לוקחת הרבה אוויר. שתי ידיים שלובות מעל הראש, מפתחה מעלה. נשיפה נוציא, נרפא את הכתפיים. יד אחת על אזור הלב, יד אחת על אזור הבטן. ניקח אוויר, נמלא את הלב והבטן. נוציא אוויר. נשחרר. סליחה. שוב, ניקח אוויר לכיוון החזה והבטן. נוציא אוויר, נשחרר את הגוף, כתפיים רחוקות מאוזניים, ראש מעלה. פעם אחרונה ניקח אוויר לאזור החזה והבטן. נוציא אוויר, נשחרר, כולל את שרירי הפנים, כולל את האזור בין הגבות. אני מקווה שיהיה לכם ככה רגע של שקט לעצמכם. שערו פעילים, הימים שלנו מלאים חוסר ודאות, כל יום קצת להזיז את הגוף, קצת לנשום, קצת לקחת איזושהי אחיזה על עצמנו. אני מאחלת לכולנו, לכם ולי, שיהיה לנו ימים שקטים, שיהיו לנו בשורות טובות, שדברים יתהפכו לטובה. כל עוד אנחנו במצב כזה לא נעים, אנחנו נפגשים פה כל יום בעשר, יש לכם בווב קלאס את השיעורים של השבוע. תהיו חזקים, ואני מקווה שניפגש גם במועדים יותר שמחים. תודה לכל מי שפינת הזמן והיה פה. נתראה בימים אחרים.